כשהתחלתי לכתוב את הספר הזה לפני 25 שנה, לא ידעתי שהמסע יהיה כל כך מעניין. התחלתי אותו בסביבות שנת 2000, תחילת המילניום הנוכחי, וסיימתי אותו השנה 2025. קוראים לספר אדוני, וקודם כל התבססתי לאורך כל הדרך על המסע האישי שלי בחיים, על ההבנות שהבנתי, על הפילוסופיה הרוחנית שחייתי על פיה. וכל פעם שהקראתי לאנשים חלקים מהספרים שנכללו בתוך הספר הזה, כולם אמרו לי, וואו, אתה חייב לסיים, אתה חייב לכתוב את הספר, אתה חייב לסיים לכתוב ספר. כולם התלהבו, כל פעם השמעתי לאנשים אחרים קטעים מהספר וקראתי, וכולם התלהבו, אמרו, וואו, יש לך את זה. ואני, לאורך כל הדרך, שאלתי שאלות, הלכתי בצעדים קטנים לפעמים, בצעדים גדולים ברגעים אחרים, ותמיד, תמיד, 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 תמיד האמנתי שיום אחד המסר יגיע אליכם ואליכן. הספר הזה הוא בעצם מסע פרטי ואישי לכל אחד שרוצה להצליח, מי שעדיין לא ויתר. ואני מאמין שבאיזשהו מקום, בתוך הלב עמוק, אם לא במודע, אז בפנים מתחבא לו הרצון להצליח. ופה יש מפת דרכים. זה לא ספר עזרה עצמית, זה סיפור, זה סיפורת של כמה קווי חיים, כמה עלילות, שהמחבר ביניהם הוא המרדף אחרי ההצלחה. ואם לתת כותרת אחת לכל הספר, הכותרת היא מסע אל האני הפנימי שחבוי בתוך כל אחד מאיתנו, לגילוי העצמי, הגבוה והרוחני שיכול להוביל כל אחד להצלחה. אז זה הספר.